ערב טוב, ברשות כל מי שנמצא פה. אנחנו רוצים לעסוק באיזשהו עניין שנוגע לימים המיוחדים שאנחנו נמצאים בתוכם. נכנסנו אליהם, ימי החנוכה. הדבר המיוחד, כשחושבים על הימים האלה, זה בעצם אותו מאורע שקרה בבית שני, כמו שהרמב״ם בפרק שלישי מהלכות מגילה וחנוכה מפרט איך עם ישראל בבית שני. יש לנו את האימפריה היוונית, היא זאת ששולטת פה בארץ ישראל. אנחנו יודעים שבית שני התאפיין בזה שהוא היה כמו הזדמנות לעם ישראל, הזדמנות לנו לשקם את עצמנו אחרי חורבן בית ראשון, אחרי גלות בבל. אנחנו חוזרים לפה אבל תחת מעצמות. המעצמה הראשונה הייתה המעצמה הפרסית, והשנייה שלקחה את השלטון מהפרסים הייתה המעצמה היוונית. וכמו שחז"ל אומרים כך במדרש על פי הנבואה של דניאל, כמו ש מעריך מהר"ל בפראג להסביר את הדברים בתחילת החיבור שלו נר מצווה על הימים המיוחדים האלו של חנוכה, לומר שכל אחת מן המעצמות הללו היה לה איזשהו עניין שהוא היה מהות, הנקודה המהותית. כשהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, אז מעצמות הם למעשה המאפיין של ההנהגה של השם את אותו זמן. וכשמנסים להבין את הנקודה של אותה מעצמה, אתה בעצם מנסה להבין מה הקדוש ברוך הוא מוביל בתוך האנושות, מוביל בתוך החיים, ומתוך זה אנחנו גם מבינים מה אנחנו צריכים לקחת לעצמנו מהזמנים הללו, מאותם זמנים שהם קיימים בעבר אבל יש בהם גם כן משמעויות לעתיד. וכמו שאמרתי מקודם, יש דבר מעניין, כי בעוד שאנחנו רואים את הדברים כמו שהם כתובים שם בדברים של הרמב״ם, גם כמו שאנחנו אומרים אותם בעל הניסים, אנחנו רואים שהדבר הגדול והעוצמתי ביותר שקורה לעם ישראל באותו זמן זה שחוזרת מלכות לישראל יתר על 200 שנה, כמו שכותב הרמב״ם. מאמצע תקופת בית שני, אנחנו יודעים בית שני היה 420 שנים, היוונים לקחו את השלטון מהרומאים, היו פה 100 שנים, אבל לאחר מכן אנחנו השתחררנו מהעול היווני הזה והפכנו להיות בני חורים מהעול הזה, וזה רק העצים את היכולת שלנו לכונן את החיים שלנו פה בארץ ישראל מתוך המגמה של השם, מתוך חופש, מתוך חירות, מתוך נאמנות לעצמנו. אבל אנחנו יודעים שאותה הזדמנות בסופו של דבר מבחינה היסטורית הוא הוחמצה. בית שני היה מתאפיין בכיתות ופלגנות, מה שקראו זה חז"ל בגמרא במסכת יום השנאת חינם, וזה מה שמחריב בסופו של דבר את בית המקדש. חלק מעמנו היה שקוע באותה תרבות מקולקלת, אותה תרבות יוונית שהיא חדרה והשפיעה על חלק. כמובן, התורה נשמרה בתארתה, אבל השאלה באיזה מידה היא משפיעה על עם ישראל כולו, באיזה מידה הערך הפנימי שלה מצליח להתפשט, ואנחנו יודעים שהדבר הזה הוא לא צלח. אנחנו החמצנו את ההזדמנות. כתוצאה מזה, יצאנו לאחר מכן לחורבן בית שני. אבל לא ספק, הדבר המשמעותי ביותר שקורה זה איזה מין יציאת מצרים כזאת. יציאת מצרים מה עול היווני. וכך הרמב״ם, כמו שאמרנו, משבח את הדברים, כך אנחנו גם בתפילה, בעל הניסים שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מודים על הנקודה הזאת. אבל אף על פי כן, חכמי הדורות בחרו לסיין את הימים המיוחדים הללו דרך הנס שהיה לאחר מכן, שהוא נס של פח השמן, שיש בו ודאי איזשהו עניין שהוא יוצא מגדר הטבע, אבל אם אנחנו בודקים בפרופורציה ומשמעויות,
הנס הזה זה איזשהו משהו שהוא לא נראה משמעותי יחסית לדבר הגדול והעוצמתי, וכמו שאמרנו שגם חז"ל ראו בעוצמה הגדולה של הניצחון על היוונים והמשמעות שלה, ולכן נראה שכשלוקחים את הדבר הגדול והעוצמתי הזה ומצמצמים אותו לתוך הנר, ואת זה מבקשים חכמים להנציח לדורות, זה אומר שיש איזשהו דבר שמבטא הנר הזה, או צורת התקנה הזאת שחכמים תקנו, להדליק את הנר על פתחי הבתים, וכל בית ובית מדליק נר אחד, ככה זה בעיקר הדין, נר יישוב ביתו, כי יש פה איזושהי נקודה שנוגעת למהות, אם אמרנו שתמיד צריכים להתבונן במהות, מה שהתורה מצווה, פרשת האזינו, זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור, זה הכוונה להתבונן לנקודה המהותית של הזמן, של המציאות, של המאורעות, ומתוך זה להיות חיים את החיים של הדבקות באשם, של השייכות לרצון של הקדוש ברוך הוא. ולכן, ברור שהעניין של המאבק שלנו עם אותם יוונים נוגע לבית, לנר שהוא ביתו, למשפחה שיש בישראל, כמו שכותב הרב, הרב קוק בספר עניה על מסכת שבת. נקרא כמה מילים שכתובים שם בפירוש שלו, הניצחון שנתן השם ביד עבדיו, הכהנים, שלהתגברו על היוונים. אנחנו מדגישים את זה גם בתפילה על ידי יוחנן, מתתיהו, סליחה, הכהן גדול. הכהנים זה אנשי הרוח בעם ישראל. לא סתם המובילים של המאבק הזה, זה אנשי הרוח. כהנים אין להם עניין במלחמה, אנחנו יודעים ששבט לוי לא יוצא למלחמות, כמו שהרמב"ם בעצמו כותב. והעובדה שהקדוש ברוך הוא מגלגל את זה, שהמאבק עם היוונים יהיה דרך אותם אנשי הרוח בעם ישראל, רק נועצת את הנקודה במהות ובשורש של המאבק שלנו איתם. שביקשו לא רק לעקור את עם ישראל ממעמדם החומרי, שזה ודאי היה קיים, אלא מהי? כי אם לעקור את תכונת החיים שישראל מודיעים בעולם. כלומר, את מה שעם ישראל צריכים לפרסם, צריכים להודיע, צריכים לומר, צריכים לבטא, צריכים לדבר על הביטוי הזה. להיות על פי שורשי התורה, שתהיה הטהרה והצניעות המטרה הראשית בחיי המשפחה. ואחריהן יימשכו יתר המידות והדעות הישראליות. כלומר, יש תרבות שולטת בעולם, יוון התאפיינה בתרבות שמעצימה את האדם, את האגו שלו, דרך השכל, דרך הפילוסופיה, אבל אחר כך זה עובר להרצת הגוף. הנה, עכשיו היינו באיזשהו חודש של טירוף עולמי סביב אצטדיונים, וזו הרצה של איזשהו שיגעון שיש בו מההמצאה היוונית שלפני אלפי שנים. מי שממציא את האצטדיון, מי שממציא את הקולוסאום, מי שממציא את כל המקומות ההמוניים הללו, ששם מה שעושים זה מעצימים לבני אדם את הצדדים הנמוכים של החיים שלהם, הופכים אותם להיות איזשהו מין עדר כזה, ששואג סביב איזשהו משהו שאין בו איזושהי מהות, אין בו איזושהי תכלית. יש בו רק איזשהו הפגנת כוח והפגנת יכולות של הגוף, וזה מסתדר טוב עם הפילוסופיה היוונית, ששם יכול להיות שיש איזשהו אנשי רוח כאלו שמדבקים באיזשהו עניין רוחני, אבל העניין הרוחני הזה לא יוצא מהמסגרת של האדם, מהעוצמות שיש בו. וכשאתה מעצים את האדם, ואפילו אתה מעצים אותו דרך השכל שלו, זה הרוחני שבו, אבל אתה לא יוצא מתוך הגבולות האנושיים, אתה הופך להיות, שם את בני האדם להיות מושאי הערצה. כל הפסלים שאנחנו מכירים אותם, את התמונות המפורסמות בעולם, הם פיתוח של אותה תרבות יוונית. מפסלים בדמות שמש וירח וכדומה, זה פסלים אנושיים. לוקחים את האדם, את הגוף שלו, מציירים אותו לפרטי פרטים, ואת זה שמים במרכז. אחר כך אפשר להבין איך מתפתחת מזה הנצרות. שם היא כבר מופיעה בתקופה טיפה יותר מאוחרת. אבל כשאתה שם את האדם במקרא, במרכז, אז הוא יכול להפוך להיות אלוהים גם כן. וישנה תרבות שכל הזמן משאירה אותנו בתוך הגבולות שלנו, בתוך המציאות המוגבלת, המצומצמת שלנו.
ועם ישראל שייך לקדושה, שייך לטהרה. הקדושה זה מציאות שהיא נבדלת מכל החומר המוגבל הזה, מכל מה שמכניסים אותו לתוך גדרים וגבולות. היא מכוונת כלפי מציאות אלוקית אמיתית שנוגעת עד לפרטים הכי קטנים של החיים. כמו שאומר פה הרב, המשפחה שיש בעם ישראל, המשפחה זה בעצם איזה מין גרעין כזה. זה גרעין מהדבר הגדול הציבורי, ששם אנחנו מוצאים איך החיים מתנהלים, איך הבן אדם לחברו מתנהל, כמו שאומרים חז"ל, שאדם יאהב את אשתו כגופו והיא כבדה יותר מגופו, והיא נוהגת בו בכבוד גדול, ויש ביניהם אהבה ואחווה ושלום ורעות, עד כדי שאמרו שאיש ואישה שזכו שכינה ביניהם. השכינה הזאת היא לא מתבטאת באיזשהו משהו שמנותק מן העולם, היא לוקחת את הדברים הפשוטים של החיים ומרוממת אותם ומשייכת אותם לאידיאל גדול. אין משהו יותר פשוט ויותר טבעי מאשר המשפחתיות. היא שייכת להמשך הקיום האנושי, אפילו אצל בעלי חיים קיימת תופעה כזאת, אפילו אצל צמחים קיימת תופעה כזאת של התרבות ושל הצורך להמשיך את הקיום. אמנם שם זה לא מתבטא במשמעויות פסיכולוגיות, זה מתבטא אצל האדם, אבל איזה מין דחף קיומי כזה שהקדוש ברוך הוא יצר אותו בעולם. אבל דווקא הנקודה היותר בסיסית שנוגעת לקיום הבסיסי, החומרי, הכי יסודי, הלכאורה הכי פשוט, הכי טבעי של האדם, דווקא שם עם ישראל מוצאים את הקדושה. שם אנחנו מוצאים את הקדושה, וכמו שהרמב"ם כותב בתחילת הלכות אישות, עושה איזושהי מין הקדמה כזאת, שלפני מתן תורה, כל הנושא הזה של הבית יכל לבוא רק כתוצאה מאיזשהו הסכם כזה, ואיזושהי החלטה משותפת, אבל לאחר שניתנה תורה, זה צריך לבוא כבר מתוך קדושה. אין שום אפשרות ליצור קשר כזה, קשר של ברית כזו, שנוגע למהות החיים. כשאנחנו נוגעים במהות החיים, אז כל דבר מתרומם, כל דבר מתקדש. משהו היה הסכם בין בני אדם, שאפשר לפרק אותו בן רגע, הופך להיות מקור של קדושה. אנחנו קוראים לזה מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין, על ידי חופה וקידושין, וכל משהו מקור הקדושה שלנו. כיוון שעם ישראל שייך לנקודת העומק, גם באותם דברים שהם נראים דברים פשוטים, גם באותם דברים שנראים דברים טבעיים. וזה פער עצום בין תרבות שמקדשת את החוץ, שמקדשת את הגלוי, שמקדשת את הכוח, שמעריצה את הגוף, שמעריצה את הניצחון, שמעריצה את היופי החיצוני, לתרבות שהיא כל כולה פנימית. נכון שמתוך זה שיש פנימיות, אז יש משמעות גם כן לדברים החיצוניים. אבל אי אפשר למצוא משמעות אמיתית לחיים בלי השקיעה פנימה, אל תוך תוך החיים. זה מה שעם ישראל מודיעים בעולם. והדבר הזה הוא שונה באופן מהותי מאשר הצחצוח החיצוני היווני, מאשר הברק החיצוני הזה. יש הברקות של השכל, אבל הברקות של השכל זה איזשהו משהו יפה, אבל משהו יפה בחיצוניות. אבל יש הן יראת השם מחוכמה. יראת השם מחוכמה זה חוכמה שיש בה איזשהו עניין פנימי ששם את האדם במקום אחר מצד המהות היסודית של החיים שלו, מצד הקשר שלו אל אידיאל אמיתי. זה המגמה של הקודש, מגמת התורה בעולם, לכונן את היראה הזאת, יראה שיש בה דעת, ויראה שיש בה שכל, ויראה שיש בה עומק, ויראה שיש בה חיים, ויראה שיש בה משמעות, ויראה שיש בה תוכן, ויש בה גודל, ויש בה כיוון, ויש בה מטרה, ההפך מכל העליצות החיצונית הזו. מה שהיוונים כל הזמן ניסו להשפיע על עולמנו. הדבר הזה יצר את המערכה, השדה של הקרב, עם היוונים נגע לנקודה הזאת. לכן הקדוש ברוך הוא מוביל את הדברים באופן כזה שמי שמתמודד עם היוונים בחיצוניות, בגוף, זה הכהנים, זה אנשי הרוח בעם ישראל. היו צריכים ללמד את עצמם איך לעשות מלחמה, איך לנצח בשדה הקרב. ובמלחמת הרוח
מול החומר הזה, מול הפילים הגדולים, מול האסטרטגיה והטקטיקה והיכולות הצבאיות, ומול אין ספור החיילים, ומול עוצמות אדירות של יכולות, של כישרון, של אימונים, כמו שאנחנו רואים בתפילה, עומדים מעטים מול רבים, עומדים חלשים מול חזקים. אבל שורש הכל, וזו הנקודה שנוגעת במהות, יש פה זדים ביד עוסקי תורתך. יש פה רשעה שהגוף רק הולך ומעצים אותה, היא מנפפת את הנפשות הללו, ויש עוסקי תורתך. יש את אותו עם ישראל ששייך אל תורה, ששייך אל חיים, שיש בהם מטרה, שיש בהם מגמה של קודש, יש בהם תוכן, יש בהם שייכות אל חוכמה שבאה ממקור החיים, ממקור הקדושה בעולם, וזו חוכמה שמחיה את בעליה. לא זה מין חוכמה כזאת שנמצאת במציאות, ובני אדם רק מתחכמים בה כדי להעצים את הכוח שלהם, להעצים את היכולת שלהם, ולהישאר בתוך הגבולות שלהם. הנקודה הזאת, כמו שאמרנו, היא באה לידי ביטוי בחיים הכי פשוטים, הכי יסודיים, של נקודת החיבור אליהם, היא מטרה אידיאליסטית. כל זוג מישראל שמתחתן, אנחנו תחת החופה, אנחנו אומרים את הדברים הכי הכי גדולים. יוצר האדם, יצר האדם בצלמו, בצלם דמות אבניתו, ואנחנו מדברים על זה שהקדוש ברוך הוא יצר עולם ויצר את כנסת ישראל, ויצר מציאות שיש בה גאולה שלמה, ואת כל הדברים הכי הכי מרוממים, אנחנו רואים במעשה הפשוט והטבעי הזה. לדעת לקחת את הדברים הפשוטים, ולנגוע בהם, מנקודת העומק שבהם, זה הקדושה של עם ישראל. את הדבר הזה, היוונים, דרך האינסטינקטים שלהם. השנאה כלפי עם ישראל היא שנאה עיוורת, אין לה הסברים. כל מיני מלומדים, במהלך הדורות ניסו להסביר מה מקור השנאה הזאת. ויש כאלו שמצאו את ההסבר בזה שאנחנו חכמים, ויש כאלו שמצאו את ההסבר הזה שקינה, ויש כאלו שמצאו את ההסבר בזה שאנחנו דווקא לא כל כך כמוהם, והם יותר מוצלחים, ואז בעצם יש פה איזשהו מין חולשה, ויש פה שמצאו את ההסבר ביכולת הכלכלית, ויש כאלו שמצאו את ההסבר בעוני, ויש כאלו בחוזק, ויש כאלו בחולשה. ובקיצור, כל מיני הסברים שונים ושונים מדבר ויפוכו, אבל זה נראה שהשנאה הזאת היא שאין לה הסברים באמת רציונליים. אפשר אחר כך לתרץ אותה, אפשר אחר כך לנסות לייפות את זה, ולסבר את האוזן כביכול בכל מיני הסברים כאלו אחרים, אבל היא נוגעת לאיזושהי נקודה קיומית, יסודית, שמבדילה בין עם ישראל לבין העמים. אנחנו אומרים את זה תמיד בהבדלה, אבל היא בין קודש לחול, ובין אור לחושך, ובין ישראל לעמים. ההבדלה הזאת היא הבדלה יסודית. ולמה דווקא אותה תרבות יוונית, כמו שאנחנו רואים שמסובב בסביבות סיבב, שבאותו זמן חכמי הדור הם תקנו לדורות, הרי לכאורה יש אחר כך כל מיני עניינים אחרים שקיימים בעולם, אבל צריך לדעת שאותה תרבות, אותה תפיסה, אותה אידיאולוגיה שמעצימה את השכל ומעצימה את האדם, כן, במובנים האנוכיים, הגופניים, היא זאת שמשפיעה עד לימים שלנו היום. רומא היא פיתוח של יוון. זה לא איזשהו משהו חדש. איזשהו משהו שמפתח ומשכלל ומעצים. הרומאים הם לקחו את ה... נקרא לזה הפילוסופיה, את התורה היוונית, לא הפילוסופיה שיש בה דבקות רוחנית, אלא את הפילוסופיה במובן של העצמה האנושית, ורתמו אותה לכל מיני דברים שנוגעים אל הכוח והטכנולוגיה, ועשו את הקשרים, ועשו את המרחצאות, ובנו ערים, ובנו מקומות עצומים, וכל זה עדיין להיות שייך לחיצוניות של העולם. חז"ל אומרים שעתידים תרטראות וקרקסאות שיהפכו להיות בתי מדרשות. מה התכוונו חז"ל בדבר הזה? בעולם מתוקן, אז אין אפשרות לחיות דברים בלי לנגוע במהות שלהם. אז ברור שזה שיש שכלול ויש פיתוח, ויש שכל, ויש טכנולוגיה, ויש חוכמה, ויש כל מיני דברים שהם משכללים ומועילים ומקילים על חיים אנושיים, זה ודאי דבר שהוא כלי, כלי טוב, אבל הוא לא מטרה. הכלי הזה צריך לצוק בו תוכן.
שהם יהפכו לבתי מדרשות, הכוונה היא שאנחנו כאנושות נחפש איזושהי נקודה שיש בה את היסוד לכל המשמעות, שנותן את כל המשמעות לכל מה שיש, לכל מה שקיים. לא רק במציאות שיצר הקדוש ברוך הוא, אלא גם בתוך היצירות האנושיות. מה שבני אדם מסתפקים באיזשהו משהו חיצוני, ורואים בו כבר כאיזושהי יצירה, בלי לחפש את התוכן הפנימי שלו, זה דבר שהוא עיוות של המגמה של האמת בעולם, של המגמה של השם, של רצון השם, של האמת, בעולם שאנחנו חיים בו. ולהציב איזה חושך כזה, זה אולי יפה ונוצץ, אבל זה חושך, זה חושך כי זה לא מאיר הערה פנימית אמיתית. לכן סיבב הקדוש ברוך הוא, שאותם חכמי הדור יבינו שהניצחון מול יוון הוא ניצחון עצום. הוא ניצחון שמראה שמעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. שכששייכים לתוכן, אז הגבורה החיצונית, העוצמות החיצוניות מתפוגגות. הרבה פעמים אנחנו חיים במציאות מתוך איזה מין פחד כזה. פחד כזה מהעוצמות האלו שקיימות בחוץ. פחד מפיתוח כזה של טכנולוגיה. פחד מאיזשהו מין צבא כזה שנראה גדול. ואיזושהי מעצמה שנראית. אבל אנחנו צריכים להתרגל לזה. אנחנו צריכים לחפש את נקודת האור. האם מי ששייך לעוצמות הגדולות האלה, הוא נוגע בנקודת האור, בנקודת התוכן, בנקודה הפנימית, באידיאל שיש בנקודה, בדבר הזה. אם הוא לא נוגע, זה יתפוגג בסופו של דבר. כמו שאומר הנביא, יבש חציר נבל ציץ, ודבר אלוקנו יקום לעולם. כל מה שיש בחיצוניות זה חציר. זה כמו ציץ השדה, זה מין עשב כזה. יכול להיות שהוא יישאר 1,000 שנים, יישאר 2,000 שנים. אבל כיוון שהוא לא נוגע בנקודת המהות, הוא בסופו של דבר מתפוגג. מה שמנצח זה אור, מה שמנצח זה תוכן, מה שמנצח זה נקודה פנימית, נקודת עומק. זה מה שמנצח, זה מה שמשייך את החיים לנקודת הגובה שלהם, לאמת שלהם, לתוכן שלהם, ליציבות שלהם, למה שהופך אותם להיות משמעותיים באמת. וזה כמו שאמרנו, המבדיל בין עם ישראל לבין אותם עמים. אני רוצה לקרוא כמה דברים שכותב אותם השפת אמת, שנוגע מתוך זה לעניין שמצטמצם אפילו יותר מאשר המציאות המשפחתית. הוא כותב כך, כתיב נר השם נשבת אדם, שהאדם נברא להאיר בעולם הזה, ולזאת בני ישראל הדליקו המנורה, וכתוב במדרש כדי להעלותכם שמאירים למי שאיר לכל העולם, פירוש שבני ישראל הם כלי לקבל הערה הבאה מהשם יתברך על ידי התורה, והם נר שהוא כלי לקבל האור. וכן בימים אלו שנשאר מצווה בנרות הללו, הוא רמז שבני ישראל יאירו במעשיהם. מה זה הביטוי הזה שהוא משתמש בו, להאיר אור? להאיר אור, הפירוש הוא לדעת לקחת את החיים ולרומם אותם למשמעויות שמאירות, למשמעויות ש מביאות אותנו לרוממות, מביאות אותנו לתוכן, מביאות אותנו למהות, זה יכולת שיש לעם ישראל. ועד כדי כך, היכולת הזאת היא מהותית לעם ישראל, שכשאנחנו לא חיים את חיינו מתוך ההוצאה לפועל של היכולת הזאת, אז יש לנו את כל הסימוכים. אין עם בעולם שהסתבך כל כך הרבה, ועדיין נשאר במשמעות שלו, כעם, לא במובן הממשי, המעשי, כמו עם ישראל. זו תופעה שאין לה אח ורע. בדרך כלל כשעמים איבדו את התוכן שמקבץ אותם ומאחד אותם, בדרך כלל זה היה הרף הנמוך מאוד של החיים, שנוגע לדאגות כלכליות, ביטחוניות, דאגות חברתיות, משהו נוגע לצדדים הבסיסיים והנימוכים. ברגע שהעניין הזה, כמו כל דבר חומרי, בסופו של דבר הוא מעצים את האגואיזם של הפרטים, זה יוצר להתפרקות של העם. והעמים היו מתפרקים מבפנים. וגם כשהעמים מקבלים איזשהו שיגעון, לכבוש איזושהי יבשת אחרת, לכבוש איזשהו מקום אחר, השיגעון הזה נובע מאיזושהי עצמה שנוגעת לתכונה הגסה חומרית. לכן כדי להוסיף עוד נכסים ועוד חומר ועוד כבוד, מוכנים להרוג לפשות.
מוכנים ללחם עם עמים אחרים, לא מלחמה של צדק, לא מלחמה של יושר, לא מלחמה של אמת, לא מלחמה שיש לה איזושהי מטרה של אידיאל שקשור לאיזשהו תוכן שהוא מרים את החיים למשמעות, אלא זה הכל קשור לנכסים הנמוכים, לדברים התחתונים של החיים. ולכן עמים מתפרקים. עם ישראל לעומת זאת, עברנו צרות יותר מאשר עמים אחרים במובן הזה, אבל לעולם אנחנו נשארנו שייכים לאידיאל של שורש הקיום שלנו. לאידיאל הזה קוראים נשמת ישראל, כנסת ישראל. זה הדבר שמחזיק את הקיום של עם ישראל, גם כשאנחנו לא קיימים במובן המעשי, הפיזי, אנחנו לא מתפקדים כעם במשך אלפי שנים, אבל אף על פי כן אנחנו עם, אז איזה עם אתה? אם אתה לא עם בממשות של המציאות, אבל אתה עם שהשורש שלו מתחיל מהתוכן, מתחיל מהאידיאל שהוא יסוד הקיום שלו. וזה עם ישראל, וכיוון שזה יסוד מציאותנו, אנחנו מוכרחים להיות מאירים, אנחנו מוכרחים להיות אנשים שנוגעים במהות החיים, ומתוך זה נוצרת לחיים משמעות, נוצרת למציאות משמעות. ההערה היא לא דבר שצריכים למצוא אותו באיזשהו עולם אחר ולהדביק אותו על העולם שלנו. ההערה זה תפיסת עומק, זה תפיסת פנימית של החיים. והיכולת שלנו להיות מאירים את ההערות האלה, זה רק מתוך כנר מצווה ותורה אור. רק מתוך זה שאנחנו עם שמשוייך ויכול לקבל את הערת התורה הזו. וזה בשונה מחוכמה. חוכמה זה שכל שנמצא כבר בתוך הגבולות של המציאות. תורה זה דבר השם. זה ההשפעה האלוקית שבאה אל העולם שלנו מתוך האין סוף והאין גבול, לתוך מציאות של גבול, לתוך מציאות שיש בה את הסופיות, אבל אפשר לנגוע בנקודת מהות שלה, שהיא אין סופית, שאין בה גבולות. זה כנר מצווה ותורה אור. יש נר שזה גוף, כמו שאומר המהר"ל. נר זה גופניות. גוף יש לו גבולות, לנר יש גבולות. לאור המהותי אין לו גבולות. גם את האור שיחסית לנר, אנחנו יכולים לראות אותו כמשהו שהוא מציאות רוחנית יותר, הוא חורג מאיזשהם גבולות של החומר של הנר, הוא גם יותר מתפשט, הוא מאיר גם כן למציאות יותר רחוקה. כמובן, גם הוא גשמי במשמעות המהותית שלו, אבל הוא ביטוי לעיקרון. וההתמלות מתורה היא עניין שנוגע לכל משך החיים. אנחנו ברוך השם זוכים להיות מיושבי בית המדרש במשמעות המלאה של המושג הזה. כל אדם ישראל שייך ליושבי בית המדרש. כל החיים. זה לא רק איזשהו עניין של תקופה מסוימת בחיים. כל החיים אנחנו גדלים בתורה. כל החיים מאותה נקודה שאנחנו נמצאים בה. עכשיו גם אדם זקן בן 80, יש לו את נקודת ההתגדלות וההתפתחות שלו בלימוד תורה. גם אדם בן 50, גם ילד בן 10, גם בחור בן 20, יש את נקודת ההתגדלות והיניקה שלנו מן התורה, ממקור החיים. וזה מה ששם את הנפש שלנו, שם את כל המציאות שלנו מתוך זה בעומק החיים, בנקודה המהותית. זה מה שהופך את המשפחה כאיזשהו סוג של מפעל שרק בא כדי לספק איזה שהם עניינים שנוגעים לצד הטבעי של האדם, להיות שייך לאידיאל של כל העולמים, של כל המציאות, ושל כל ההוויה, ושל כל הדורות כולם, והכל מתרומם לאיזשהו גובה עליון. אבל בשביל זה אנחנו צריכים את חיי העולם שנטע השם בתוכנו. חיי העולם שנטע השם בתוכנו, זה התורה שאנחנו נונקים בה כל הזמן, ולמדים אותה כל הזמן. צריך תמיד להקשיב לדברי תורה. אנחנו מתפללים וערב נא השם אלוקינו את דברי תורתך בפינו. הערבות של התורה זה בדיוק הנקודה המבדילה בינה לבין חוכמה. בחוכמה יש את החידוש של השכל. הערבות זה קשר עמוק יותר שמחבר את הרצון ותשוקות החיים הפנימיות אל התוכן הזה. וזה מה שמחייב וזה מה שמרומם ומה שנותן לנו את היכולת להיות מאירים. את היכולת להיות משפיעים קודם כל על עצמנו. עיקר ההשפעה של תורה זה מה שהאדם משפיע קודם כל בעצם מציאותו בתוך גבולות החיים שלו, בתוך המציאות שלו. ומתוך המציאות הזאת, אז יש תורה בעולם. והתורה הזאת היא גם כן מתפשטת
אחר כך היא גם מאירה מרחבים אחרים, אבל הכל הכל מתחיל מהשפעת התורה שאנחנו משפיעים על עצמנו. ולכן הימים המיוחדים של ימי החנוכה הם ימים שבהם צריך עוד יותר להיות שייכים אל התורה, אל מהות החיים. בית יוסף פוסק, ככה שולחן ערוך, שהסעודות שעושים בחנוכה הם סעודות הרשות. אז אולי יש ראשונים שהזכירו בדבר הזה עניין של משהו שהוא חובה, משמעות כזאת, מי שרצה לראות בזה איזשהו צעד שנוגע, ודאי שלא תקלו בזה תקנה גמורה, זה לא כמו פורים, זה לכל הדעות, אבל השאלה אם יש בזה בכל אופן איזושהי משמעות. אבל רבנו הבית יוסף פסק שזה נקרא סעודות רשות. מה הוא לא חשב שצריך לסמוך בחנוכה, מה הוא לא חשב שיש בזה איזשהו עניין. הרמב״ם כותב שהימים האלו תקנו אותם כימים של הלל ושמחה. לעומת זאת, הוא בשולחן ערוך לא העתיק את הלשון הזאת של הרמב״ם, של השמחה הזאת, כי אפשר לקחת אותה לאיזושהי מין משמעות אחרת. אבל הקדושה המיוחדת של הזמן הזה, זה הקדושה של נר מצווה ותורה אור. של הפנימיות הזאת, של ההתרגלות לחיים פנימיים. ואנחנו לא אומרים את זה רק כדי שיהיה לנו איזשהו מין סליחת מוסר, כדי להתחזק בלימוד תורה למרות הקשיים של הזמן הזה, אלא כי זה נקודה מהותית שקשורה לזמן הזה. אנחנו בכל זמן רוצים להיות מקושרים לנקודת המהות של הזמן. בכל חג, בכל יום טוב, יש איזו נקודה שנוגעת למהות הזמן. ואם נר מצווה ותורה אור, אז הזמן הזה שהוא ימי ההארה האלו, שימי החנוכה נוגעים לתורה עצמה, ומרגישים את הקדושה של הימים האלו ככל שאנחנו יותר דבקים ויותר מקשיבים לדברי אלוקים חיים. וכשמעמתים את הפנים הזה, את התוכן הזה, את הרוח הזאת, עם החיצוניות היוונית, אז החיצוניות היוונית היא נופלת. היא קודם כל נופלת בפנינו, בפני כל אחד מאיתנו. היא נופלת כי זה ברור לך, אתה יודע להבדיל בין קודש לחול, בין טמא לטהור, בין רשע לצדיק, בין זידים לעוסקי תורתך, אתה יודע להבדיל בין חוזק וחוסן אמיתיים, לבין איזשהו חוסן וחוזק חיצוניים, שבסופו של דבר שמתפוגגים, וההבדלה הזאת, ההבחנה הזאת, היא הדבר ששם אותנו באיזשהו מקום, שונה לחלוטין, מאשר כל המציאות ששייכת אל הגבול, ששייכת אל הטבע המגושם הזה. המגושם שיוון, כמו שאמרנו, מפתח אותו, משכלט אותו, שם לו איזשהו ברק כזה, גורמת להימשך אחריו, עד ימינו אלה, ההימשכות אחרי העניין הזה קיימת. אבל בעזרת השם אנחנו יודעים, כמו שהתורה מבטיחה, שבעלו מושעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו. המושעים בהר ציון זה ישועה ממה שמעיק על החיים, מה שמגביל אותם, מה שמכביד עליהם. והייתה להשם המלוכה, מלכות של השם, זה בעצם מלכות כוללת את הכל. את כל מה שקיים במציאות, אבל היא של השם, כן, של מגמה אלוהית, ושופטים את הר עשיו, התרבות הרומית, שכמו שאמרנו, היא פיתוח של אותה תרבות יוונית, היא פיתוח של מה שהיה והרחבה, והשרשה שלו בתוך האנושות, בסופו של דבר היא נכנעת מפני אמת גדולה של תיתן אמת ליעקב, בעזרת השם. אנחנו כבימים ההם, כך גם בזמן הזה, דבקים, להיות עוסקי תורתך, להיות שייכים באמת באמת אל נר מצווה ותורה אור, ומתוך זה גם מצליחים להתרומם ולהתעצם ולהאיר כל אחד את ההערה שהוא צריך להאיר בעולם, בעזרת השם, שיומים האלו ימים של הלל והודעה ושמחה והתגדלות והתפתחות ואור גדול של תורה, בעזרת השם.